במרכז רמת גן, מול העירייה, ישנה חנות ספרים שמשולב בבית קפה, שמושך אליו ציבור רחב. אתם באות הרבה לפורה? כן. למה? מה הסיבה? השילוב. השילוב בין הספרים. והאוכל. ברגע שהוצאות הספרים התחילו להשתולל והורידו את המחירים לאפס, אז כמעט לא היה פדיון, אז ככה פתחנו את הקפה. תגיד לי בבקשה, של מי הייתה היוזמה לצרף בית קפה לחנות ספרים? זה היה דבר שכבר ראינו לפני הרבה שנים בחול, בלונדון בעיקר. מתישהו פתח פה את החלקה הזו של הקפה, היה איפה לבוא ולשבת ולנוח ולקרוא ספר ולקרוא את העיתון, לבוא עם חברות. זה מקום נהדר, מקום שנושם גם תרבות וגם קפה. אני אוהבת שני הריחות האלה, גם של ספרים וגם של קפה. וטוב לי פה, וגם הקהל מאוד מיוחד. יש הרבה תושבים שהיו באזור, עברו למקום אחר ועדיין אוהבים לבוא לביאליק, אז הם גם נכנסים אלינו. אני מאוד אוהבת את רמת גן, על אף שאני גרה בגבעתיים, תמיד בא לה על הכיוון הזה לשתות קפה או ארוחת בוקר. אני אוהבת לקרוא וגם לכתוב ספרים. ועכשיו צריך לצאת הספר מספר 30 שלי. מה שם הספר שיצא? קפה כזה. האם הספר שלך האחרון קשור לבית הקפה הזה כאן? בהחלט. ויש פה הרשימה שנקראת קפה כזה על הלוח פה, בגדול בפלקה, תוכלו לראות. השילוב הוא שילוב מאוד מוצלח. אלה שבאים לקפה מתעניינים בספרים, ואלה שבאים לספרים מתעניינים בקפה, ויחד זה עובד יפה. אני קודם רוצה לראות את הספר, אז אני יושבת וקוראת, ואחר כך מחליטה אם לקנות או לא. מה שקורה בענף בכלל, בעולם וגם בארץ, שמחירות הספרים הן נמצאות כל הזמן בירידה. עצם זה שהכנסנו את הקפה, אני מאמין ויודע שעצרנו את הירידה, אבל לא נכון להגיד שפתאום התחילה איזו התאוששות מפליאה במחירות של הספרים. אנחנו מחזיקים מעמד על ידי זה שאנחנו עצמנו, קודם כל המשפחה עובדת פה, עובדת במשרה מלאה אם לא יותר מזה. אנחנו לא מנהלים מלמעלה ו... מורידים הוראות, אלא אנחנו עצמנו מהצוות. כולנו התחנכנו וגדלנו על ספרים, לא על הטאבלטים ולא על הסמארטפונים, כן? ונשארנו עם האהבה הזאת.